אין חילוף בשערים. בשוערים, סליחה. Oh!
33. בשער של מכבי יוצא, נכנס 61. שער של 7 מכבי. אחד במכבי חוזר לשער. דקות 21 מכבי עבירה על 44 רמת השרון. אם אתה נבד זה לא צריך להוציא שתי דקות.
שתי דקות, 83, מכבי, פורם אליי. Thank you.
24 רמת השרון. שער של שבע. בשער מכבי יוצא, נכנס 61. שבע, 77, סליחה. 77. תורך, תאור. גדול, דבדה, גדול. אין לי שתי דקות. ארבעים וארבע, רמת השרון, שתי דקות. הוא שירק ברחובות, לא? לא, אסה. אה, הוא ילד ממש. וכמה, הוא ילד. 22. לא יודע למה, אני זוכר אותו ברחובות כשהוא שמח רק. שבע.
חזק לו? אלכס, זה אבי, אתה יודע. אלכס, זה אבי, אתה יודע. שתי דקות לעשר. חזק לו. שער של שלוש, אם אני לא טועה. שער של שלוש ב... רמת השרון ושתי דקות לעשר. בלאבי. בלאבי. שבע. מכבי שתי דקות. מכבי.
שבע מכבי. רמת השרון.
נכנס שוער מספר 16 במכבי תל אביב. רמת השרון. שתי דקות, 9, מכבי. Lost his rain. Thank you.
לעשות תרגיל. Ja, das ist mein Dorf, das ist ja.